אז כן, זה מה שתצטרכו, מספריים וכמה צבעים שתרצו. אז בכדי לדעת מה האורך של החוט שתצטרכו לגזור, תאספו את 3 החוטים ביחד ותלפפו ליד, 2 סיבובים. וכן, זה בעצם האורך שתצטרכו. אבל כמו שאתם רואים, אני תמיד משאירה טיפה יותר למקרה חירום. ועכשיו, אחרי שגזרתם, תעשו למעלה לולאה. או שפשוט סתם קשירה שאתם יודעים לעשות, שהחוטים לא יתפזרו באמצע הצמיד. דבר ראשון, תפצלו את החוטים. אוקיי, אז תיקחו את החוט הסגול, שזהו החוט הימני, ותעלו אותו בצורה כזאתי על החוט האמצעי. תיקחו את החוט האמצעי, שאצלי הוא הירוק, ותעבירו אותו דרך המין עיגול הזה שנוצר לכם, ופשוט ככה תעבירו את החוט הסגול מעל הירוק. ותעשו את זה פעמיים. ככה שנוצר שעל כל חוט תעשו 2 קשירות. ואחרי שעשיתם 2 קשירות עם החוט הסגול, תעבירו אותו לאמצע, ואת החוט האמצעי תעבירו לצד ימין. ועכשיו תעשו אותו דבר, אבל עכשיו על החוט הכתום. ופה סיימנו את השורה הראשונה של הצמיד. ואם אתם שמים לב, אתם יכולים לראות שבהתחלה החוט הסגול היה בצד הימני של הצמיד. ופשוט העברנו אותו בקשירות לצד השמאלי. ועכשיו עושים הכל מההתחלה, אבל הפעם עם החוט הירוק, שהפך להיות החוט הימני. אז כן, ככה הצמיד אמור להיראות. ומקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, ואם כן, תעשו לייק. יאללה ביי.